היי, אני שיר. מה שכואב לי בשנים האחרונות מבחינת מה שקורה במדינה, ובגלל זה אני רוצה לשנות, זה הפילוג בעם. זה התחושה שאיבדנו את הקול שלנו. גם לי אישית, כאילו, התחושה כאילו אני צריכה להחזיר לעצמי את הקול שלי, והמאבק הזה עזר לי להחזיר את הקול שלי כאזרחית, כמי שרוצה באמת לעזור ולעשות את מה שאני יכולה בשביל שנתקדם מהמקום שאנחנו נמצאים בו למשהו יותר טוב מבחינת הזכויות שלנו והדברים. אני רואה איך הפילוג בעם גורם לנו לאבד פוקוס על הדברים היותר חשובים של החיים, הדברים הבסיסיים, השמחה הבסיסית. שבן אדם יהיה את הדברים הפשוטים שלו, של החיים, בלי שהוא יצטרך לחשוב אם הוא ימין או שמאל או קדימה או אחורה. באמת. כאילו, אנחנו צריכים להתגבר ולהתעלות על הדברים האלה, וזה מה שאני צריכה. ואני רוצה את זה, אני רוצה להיפטר מהכאב הזה של הפילוג ולהתחיל להתאחד.